ומביתר אנחנו עוברים לאילן שחורי, דוקטור אילן שחורי, היסטוריון, חוקר תולדות תל אביב, ואם יש לנו את המורה דרך של ירושלים, אז אילן הוא המורה דרך לתל אביב. עבודת הדוקטורט שלו מאוניברסיטת חיפה בהנחיית פרופסור גור אלרועי עסקה בתקופת כהונתו של מאיר דיזנגוף והשפעתו על התפתחות העיר. דוקטור שחורי עמית מחקר במכון הרצל לחקר הציונות באוניברסיטת חיפה וגם חוקר במכון, ויש עוד המון מה להגיד עליו. ממליץ בחום רב לקרוא כל דבר שהוא כותב ולהצטרף לכל סיור שהוא עושה, אולי גם על אריק איינשטיין, לא? מחתרת איינשטיין. את המצגת שלי רק... פשוט תלחץ. מה זה? זה רץ. כן? אוקיי. בוקר טוב. ההרצאה הזאת עוסקת באחד הפרקים הפחות מוכרים, הדרמטיים, בתולדות המאבק בין ציבור הפועלים המאורגן לבין הממסד העירוני והשלטון המנדטורי בראשית שנות ה-20. כאשר אנו חושבים על תפקידה של המשטרה, אנו נוטים בדרך כלל לקשור אותו לאירועים של פשיעה, ביטחון וסדר ציבורי, אולם לעתים דווקא משברים חברתיים וכלכליים הם המעמידים את מוסדות השיטור בפני המבחנים המורכבים ביותר. רגעים כאלה מחייבים את המשטרה להכריע בין שמירה על הסדר הציבורי לבין התמודדות עם מחאה חברתית, בין עקיפת החוק לבין רגישות למצוקה אנושית. בהרצאה הזו אבקש להחזיר אתכם 100 שנים לאחור אל תל אביב של ראשית שנות ה-20, עיר עברית צעירה, הנמצאת בתנופת צמיחה מהירה, גם בעיצומו של משבר כלכלי וחברתי עמוק. אלפי צעירים בני עלייה שלישית הגיעו לעיר חדורי אידיאלים, ציוניים, סוציאליסטים. הם ביקשו לבנות לא רק בתים וכבישים, אלא גם חברה עברית חדשה, מבוססת על עבודה, שוויון וערבות הדדית. אלא שהמציאות הייתה מורכבת בהרבה. גלי אבטלה חריפים, מחסור במקומות עבודה ומצוקה כלכלית קשה הובילו להפגנות, לשביתות ולעימותים שהלכו והחריפו. המחקר שאציג היום מבקש לבחון את השאלה שעד כה כמעט ולא זכתה לעיון מחקרי. כיצד השפיעה מעורבותה של משטרת המנדט בסכסוכי העבודה בתל אביב על מערכת היחסים בין עיריית תל אביב, תנועת הפועלים והיישוב היהודי המתהווה, ומה הייתה משמעות השימוש בכוח שיטור בריטי וערבי לפתרון סכסוכים פנימיים בתוך החברה היהודית. בלב ההרצאה ניצב מה שאני מכנה משולש העימות. הפועלים המובטלים, הנהגת העירייה והמשטרה המנדטורית. נבחן כיצד עבר הממסד העירוני בראשות מאיר דיזנגוף ממדיניות של משמעת פנימית להסתמכות על כוח שיטור חיצוני. כיצד ראו ראשי העיר במהלך זה אמצעי הכרחי למניעת אנרכיה, וכיצד תפסה אותו תנועת הפועלים כבגידה באוטונומיה יהודית וכפגיעה ברעיון ההנהלה העצמית העברית. בסופו של דבר, סיפורם של הפועלים, העירייה והמשטרה בתל אביב של שנות ה-20, אינו רק פרק נשכח בתולדות העיר, הוא מעלה שאלה יסוד הרלוונטית גם לימינו. מה תפקידה של המשטרה בעת מחאה חברתית? היכן עובר הגבול בין שמירת הסדר הציבורי לבין פגיעה בזכות המחאה? וכיצד משפיעים משברים כלכליים על יחסי הגומלין שבין אזרחים, שלטון וכוחות עקיפת החוק? ההרצאה הזו מבקשת לבחון כיצד השפיעה מעורבות משטרה על יחסי העבודה, על יחסים בתנועת הפועלים לעירייה ועל עיצוב החברה העברית המתהווה. כדי להבין את המאבקים החברתיים והעימותיים שבמרכז ההרצאה עלינו לחזור אל תל אביב של ראשית שנות ה-20, עיר צעירה קטנה, אך בעלת כוח משיכה עצום עבור היישוב היהודי בארץ ישראל. מלחמת העולם הראשונה הותירה את ארץ ישראל במצב כלכלי קשה. יפו ותל אביב סבלו מהגירוש הטורקי, מהרס כלכלי ובמחסור חמור. אבל בא שינוי, והגורם המרכזי לשינוי היה העלייה השלישית. בין השנים 1923 הגיעו לארץ עשרות אלפי עולים, חדורי מוטיבציה, אידיאלים, ציונים וסוציאליסטים. הם הביאו איתם תפיסות עולם ייחודיות, הם האמינו בעבודה עברית, בכיבוש עבודה ובבניית חברה שוויונית וצודקת. העבודה הפיזית
לא נתפסה ביניהם רק כאמצעי פרנסה, אלא כערך לאומי וכדרך להגשים את הרעיון הציוני. הם השתלבו בכל עבודות הפיתוח בעיר. הם סללו כבישים, בנו בתים, בתעשייה המתפתחת, בפרויקטים ציבוריים ובשירותים. אבל התרומה שלהם לא הסתכמה רק בבנייה פיזית, הם גם יצרו מסגרות חברתיות, מוסדות תרבותיות, ספריות, מטבחי פועלים, ובתוך זמן קצר הם הפכו לכוח חברתי ופוליטי בעיר, הוא היה מאורגן, אידיאולוגי ובעל תחושת שליחות עמוקה. אלא שהצמיחה המהירה של תל אביב יצרה גם בעיות חדשות. מקומות העבודה לא תמיד הספיקו, לכלל העולים תנאי המגורים היו קשים, והפער בין האידיאל לבין המציאות היה לעתים כואב מאוד. כאן התחיל להיווצר מתח שילווה את כל התקופה. בסופו של דבר תל אביב של שנות ה-20 לא הייתה עיר בצמיחה מהירה, היא הייתה מעבדה חברתית ופוליטית שבה עוצבו יחסי העבודה, מאבקי הכוח ודפוסי היחסים בין החברה האזרחית לבין השלטון. כדי להבין את עוצמתה של תנועת הפועלים בשנות ה-20 חשוב לזכור שהיא לא נולדה אש מאין, תחילתה עוד בתקופתה ביפו, 1900 הוקם ארגון בשם פעולה, מנה 140 חברים, 1903 נוסד ארגון שכיר שהיגר בעיקר פועלים בני העדה התימנית, וב-1909 הוקם קלוב פועלים שלא היה רק מועדון חברתי. אבל הדרמה הגדולה התחוללה בראשית שנות ה-20, שהייתה בעצם נקודת מפנה, אז מארגונים קטנים שפעלו, התאחדו להקמת מפלגה בשם אחדות העבודה ב-1919, והשינוי הגדול הזה הוביל בסופו של דבר בדצמבר 1920 להקמתה של ההסתדרות הכלליים של העובדים בארץ ישראל, שלא הייתה רק איגוד מקצועי במובן המקובל, היא הפכה לגוף רב מערכתי שעסק בכל תחומי החיים, תעסוקה, חינוך, תרבות, בריאות, התיישבות ורווחה. בתוך המערכה החדשה הזאת תפסה מועצת יפו, פועלי יפו, מקום מרכזי, מאחר שתל אביב הייתה המרכז העירוני המתפתח ביותר בארץ, היא הפכה למועצת פועלים של הגוף הארגוני החשוב ביותר בקרב הפועלים בתל אביב, היא ניהלה בעצם את הכל, היא הייתה לשכת העבודה, היא שיבצה עובדים, היא חילקה את העבודה, היא ארגנה שיעורי ערב בעברית וטיפלה ברווחה לפועלים. אך מעבר לכך, מועצת פועלי יפו הייתה גם כוח פוליטי משמעותי, השפיעה על מדיניות עיריית תל אביב, ניהלה ומשא ומתן. אי אפשר להבין בכלל את החיים בתל אביב הציבוריים ללא מועצת הפועלים. אבל שעוסקים בתנועת הפועלים בראשית שנות ה-20, חשוב להבין שהיא לא ראתה את עצמה רק כארגון הנאבק למען שכר גבוה תנאי עבודה, אלא הם היו בניסיון ליצור חברה עברית חדשה ועיצוב בארץ ישראל של האדם העברי החדש. רבים מן העולים שהגיעו באו ממזרח אירופה, ללא ידיעת השפה העברית, ולצד המאבק על הפרנסה, מועצת פועלי יפו הקימו את הוועדות השונות שלימדו אותם גם עברית, גם ספריות, גם קורסים, גם חינוך לילדי עובדים, וגם פעולות תרבות רבות מאוד. אחד האירועים המכוננים בתולדות תל אביב בראשית שנות ה-20, היה ללא ספק משבר האבטלה הגדול של השנים 21-23. המשבר הזה לא היה רק אירוע כלכלי, הוא השפיע על כל תחומי החיים בעיר, ובמידה רבה עיצב את יחסי הכוחות בין הפועלים, העירייה, ההסתדרות והשלטון הבריטי. לאחר גלי העלייה הגדולים של העלייה השלישית הגיעו לתל אביב אלפי עולים צעירים, חדורי אידיאלים, ציונים ואמונה בעבודה העברית. אולם המציאות בארץ הייתה קשה. המשק המקומי היה קטן, האפשרויות התעסוקה היו מוגבלות, והמשבר העולמי והכלכלי גם בעולם וגם בארץ החריב. כתוצאה מכך מצאו עצמם אלפי פועלים ללא מקור פרנסה. מדי בוקר הסתרכו תורים ארוכים ליד לשכות העבודה של מועצת פועלי תל אביב, כאשר מאות ואף אלפים המתינו בתקווה לקבל יום עבודה אחד בלבד. עבור רבים מהם השאלה לא הייתה כיצד להתקדם בחיים, אלא כיצד להשיג לחם למשפחה. המצוקה הייתה כה קשה, שחלק מהפועלים נדגקו לסיוע ישיר, וכמו מטבחי פועלים ציבור שחיכו ארוכות חמות. המשבר הכלכלי הפך גם למשבר פוליטי. הפועלים דרשו מן העירייה, מן ההסתדרות ומן השלטון הבריטי להגדיל את היקף העבודות הציבוריות וליצור מקומות תעסוקה. אבל מעבר להיבט הכלכלי, נושא האבטלה גם היה לזה משמעות לאומי. תנועת העבודה ראתה בזה ערך יסוד של המפעל הציוני. אבל המתח החברתי הלך וגבר, הפגנות, מחאות ושביתות הפכו לחלק בלתי נפרד בחיי העיר, ולעיתים נאלצה גם המשטרה הבריטית להתערב כדי לשמור על הסדר.
נוכח משבר האבטלה החריף שפגע בתל אביב בראשית שנות ה-20, הבינו מנהיגי היישוב כי אין די בחלוקת כספים, לכן הם עודדו מאוד פעילות של עבודות ציבוריות, בין היתר סלילת רחובות, ריצוף כבישים, תעלות ניקוז. דיזנגוף כראש העיר בתל אביב הבין את העניין ויזם קרנות מיוחדות לפועלים, בין היתר גם עבודות בחוף הים של תל אביב. אבל משבר האבטלה החריף של ראשית שנות ה-20 לא נותר בגדר משבר כלכלי. ככל שחלפו החודשים, הלכו וגברו תחושות התסכול, הייאוש וחוסר האונים בקרב הפועלים. עבור רבים מהם, השאלה לא הייתה עוד שאלה של שכר או תנאי עבודה, אלא שאלה של קיומית ממש, כיצד לשרוד וכיצד להכיל את המשפחה. בתחילה ניסו הפועלים להתמודד עם המצוקה הקשה באמצעות פנייה למוסדות, הפגנות ועצרות מחאה. אולם כאשר נדמה היה שהפתרון לא מספיק, החלו להופיע גם גילויי אלימות ראשונים בזירה הציבורית של תל אביב. אחד האירועים הבולטים התרחש ביולי 21. קבוצת פועלים מובטלים שכונתה בעיתונות התקופה כת של פועלים פרצה למשרדי עיריית תל אביב. המפגינים שהיו נואשים מנוכח מצבם הכלכלי איימו על חבר מועצת העירייה בצלאל יפה ואילצו אותו תחת לחץ כבד לחתום על התחייבות להעסיק פועלים בעבודות עירוניות. האירוע עורר סערה ציבורית גדולה. עיריית תל אביב פרסמה הודעת גינוי חריפה נגד האלימות ואף הפסיקה באופן זמני את עבודות הסלילה בעיר, העבודות הציבוריות. ראשי העירייה חששו כי אם יכנעו ללחץ האלים, יהפכו מעשים אלה לנורמה במערכת היחסים בין הציבור למוסדות השלטון. כעבור פחות משנה, במאי 22, התרחש אירוע נוסף. עשרות מחוסרי עבודה פרצו למשרד לעבודות ציבוריות, הטילו עליו מצור ואף תקפו פיזית חלק מן המנהלים. וגם במקרה הזה שיקפו האירועים את עומק המשבר, את תחושת חוסן האמון הגוברת בין הפועלים לבין הגורמים שניהלו את חלוקת העבודה. חשוב להדגיש כי רוב הציבור הפועלים לא תמך באלימות וגם הנהגת ההסתדרות הסתייגה ממנה. עם זאת, האירועים הללו המחישו את עוצמת המצוקה ואת הסכנה הטמונה במשבר החברתי הממושך. מבחינה היסטורית, אירועים אלה מסמנים שלב חשוב בהתפתחותה של תל אביב. הם מלמדים כיצד מצוקה כלכלית יכולה להפוך במהירות למשבר חברתי או פוליטי, וכיצד שאלת העבודה הפכה לאחת הסוגיות הנפיצות ביותר בחיי היישוב. המחאות של השנים 21-22 היו למעשה ראשיתו של מאבק ציבורי רחב יותר, שילווה את תנועת הפועלים בארץ ישראל לאורך כל תקופת המנדט הבריטי, וישפיע עמוקות על יחסי עבודה וחברה במדינה שבדרך. האירועים האלימים שראשית שנות ה-20 הציבו בפני הנהגת תל אביב דילמה קשה. מצד אחד, ראשי העיר הזדהו עם מצוקתם של הפועלים והכירו בתרומתם העצומה לבניית העיר העברית הראשונה. מצד שני, הם חששו כי הידרדרות לאלימות, הפעלת לחץ וכוח וערעור הסדר הציבורי עלולים לפגוע במפעל הציוני כולו. בראש העיר עמד דיזנגוף, שראה בשמירת החוק והסדר תנאי יסודי להמשך צמיחתה של תל אביב. דיזנגוף האמין כי עיר עברית מודרנית כתל אביב אינה יכולה להתקיים ללא משמעת, ללא אחריות ציבורית, כיבוד מוסדות השלטון ושמירה על כללי המשחק הדמוקרטיים. לכן, לאחר פריצת המובטלים למשרדי העירייה והפעלת האלימות כלפי נציגי הציבור, פרסמה העירייה הודעות חריפות במיוחד. הנהגת העיר הבהירה באופן חד משמעי כי היא לא תשלים עם הפעלת כוח, איומים או כפייה, וכל ניסיון לערער את הסדר הציבורי יטופל בתקיפות. עמדת העירייה הייתה נחרצת. אין מצוקה כלכלית קשה ככל שתהיה המצדיקה אלימות נגד מוסדות ציבור ונבחרי ציבור. מכאן ואילך, מנקודה זו, החלה להתגבש בעירייה מדיניות חדשה שבמסגרתה גברה מעורבותה של המשטרה בסכסוכי העבודה. המשטרה הבריטית, ולעיתים גם המשטרה העירונית בתל אביב, נקראה להתערב בהפגנות, בפיזור התקהלויות ובהבטחת המשך ביצוע העבודות הציבוריות. ההתערבות הזאת לא תמיד התקבלה בברכה ובהבנה בקרב ציבור הפועלים. רבים מהם ראו במשטרה גוף המגן על בעלי ההון ועל המעסיקים. במקרים שונים אף האשימו הפועלים את המשטרה בשבירת השביתות ובהעדפת אינטרסים כלכליים על פני זכויות העובדים. עם זאת, מבחינת העירייה, ההתערבות המשטרתית הייתה הכרחית. דיזנגוף וחבריו חששו שאם לא יישמר הסדר,
עלולה תל אביב הצעירה להידרדר לאנרכיה החברתית, דבר שיפגע קשות במעמד של העיר ובאמון השלטון הבריטי וביכולתו של היישוב היהודי לנהל את ענייניו. כך הפכה שאלת העבודה בתל אביב לא רק לסוגיה חברתית וכלכלית, אלא גם לשאלה של משילות, סמכות ושלטון חוק. המתח בין זכות המחאה של הפועלים לבין חובת הרשויות לשמור על הסדר הציבורי ימשיך ללוות החברה הישראלית גם בעשורים הבאים. ראשית שנות ה-20 היו מן התקופות הסוערות ביותר בתולדות יחסי העבודה בתל אביב, והמשבר הכלכלי, האבטלה הגוברת והיעדר חוקי עבודה מסודרים יצרו קרקע פוריה לעימותים חריפים בין הפועלים למעסיקים. למעשה ניתן לומר כי תל אביב של אותם ימים הייתה מעבדה ראשונה להתפתחותם של יחסי העבודה בארץ ישראל. בשנת 24 בלבד פרצו בארץ לא פחות מ-23 שביתות, ורבות מהם התרחשו דווקא בתל אביב, המרכז התעשייתי המתפתח של היישוב. אחת השביתות הבולטות הייתה במפעל אוג'יה, מפעל הטקסטיל הראשון בארץ ישראל. אחר כך בבית החרושת לויטן שולמן ניהלו הפועלים מאבק עיקש להשגת יום עבודה מ8 שעות ותנאים סוציאליים בסיסיים. מאבק חריף התחולל במפעל הנגרות גורלסקי קרניסקי, שביתה גדולה מאוד, וגם בבית החרושת הידוע סיליקט. במקרים רבים פנו בעלי המפעלים למשטרה הבריטית שביקשה לסייע להם להמשיך את העבודה. המשטרה ליוותה פועלים שהובאו כמחליפי שביתה, הגנה על מפעלים מפני מפגינים ולעיתים גם פיזרה בכוח. אחד האירועים הדרמטיים ביותר שהיו נקודת מפנה היה הדרמה הגדולה בבית שנודע של שמואל דוד, פרשת הבית של שמואל דוד, פרשה שהתרחשה ביולי 23, לא הייתה רק סכסוך מקומי, אלא סימלה מאבק עקרוני. הרקע לפרשה, הקמת בית של סוחר בשם שמואל דוד בפינת הרחובות אלנבי וגרוזנברג, אזור שהיה חשוב מאוד בתל אביב מתפתחת, עימות גדול בין שתי קבוצות, ההסתדרות הכללית שסיפקה לשם עובדים, ומנגד הפועל המזרחי שגם הוא סיפק עובדים. הוויכוח לא נסב רק על מקומות העבודה, אלא על שאלה עמוקה יותר, מי מייצג את ציבור הפועלים. העימות החריף, התפתח להפגנות. מבחינת העיר דיזינגוף ניסה לשמור על הסדר, הגיעו משטרה, הגיעו שוטרים ערבים, היכו את המפגינים, שערורייה גדולה מאוד. האירוע סימן בעצם שבר גדול ביחסי תנועת הפועלים עם שלטון המנדט. עד אז קיוו רבים כי השלטון הבריטי יפעל כגורם ניטרלי בסכסוכי עבודה, אולם ההתפתחויות סביב פרשת הבית של שמואל דוד יצרו תחושה קשה כי המשטרה חדלה לשמש כוח לשמירת הסדר והפכה בפועל לכלי בידי המעסיקים. האירוע ב-16 ביולי היה קטסטרופלי. עדי ראייה סיפרו על מרדפים ברחובות, הצלפות ומגלבים, הכאת מפגינים חסרי מגן, רמיסת פועלים שנפלו ארצה ומעצרים המוניים. הזעזוע ביישוב היה עצום. מבחינת תנועת העבודה, האירועים האלה חיזקו את התחושה שהמשטרה הבריטית אינה עומדת מעל המחלוקת, אלא נוקטת עמדה ברורה נגד הפועלים. אירועי יולי 23 לא הסתיימו בפיזור הפגנות ובמצר הפועלים, אלא למעשה דווקא לאחר שהאלימות ברחוב שכחה, החל מאבק ציבורי ופוליטי חריף יותר. מאבק שחשף את עומק הקרע בתוך היישוב היהודי ושאלות העקרונות. תנועות הפועלים הגיבו בזעם על התערבות המשטרה הבריטית. מנהיגיה טענו כי עיריית תל אביב, במקום להגן על הפועלים, אותם אנשים שבנו במו ידיהם את העיר העברית, בחרה להזעיק כוח זר נגד בני עמה. בעיתונות הפועלים הושמעו האשמות קשות נגד ראשי העירייה, ובחוגים מסוימים נטען כי העירייה עסקה במלשינות לשוטרים הבריטים ושיתפה פעולה לדיכוי מאבק הפועלים. בן גוריון התגייס למאבק, השמיץ את העירייה, השמיץ את המשטרה הבריטית. אחת השאלות המרתקות, אך גם השנויות במחלוקת במחקר, עם שאלת הניטרליות של המשטרה הבריטית בסכסוכי העבודה בתל אביב, אבל מחוסר הזמן אנחנו נשאיר את השאלה הזאת פתוחה. בעיני רבים מן הפועלים, שוטרים הרכובים על סוסים עם מגלבים ביד ומעצרים ואלימות ברחובות תל אביב סימלו לא רק עימות חברתי, אלא גם את עוצמת של שלטון קולוניאלי זר שניצב מול ציבור פועלים עברי הנאבק על פרנסתו. ניסיתי להראות בהרצאה הזאת, ב-20 דקות הלחוצות הללו, כי סיפורה של תל אביב בראשית שנות ה-20 אינו רק סיפורה של עיר
צעירה נמצאת בתהליך צמיחה מואץ, זה גם סיפור שחברה נאבקת לעצב את זהותה, את מוסדותיה וערכיה. ראינו כיצד בתוך שנים מעטות הפכה תל אביב מעיירה קטנה לעיר מרכזית של היישוב היהודי בארץ ישראל. אל העיר זרמו אלפי עולים, בני העלייה השלישית, חדורי אידיאולוגיה של עבודה עברית, סוציאליזם ובניית הארץ. הם ביקשו לא רק להתפרנס, הם ביקשו לבנות חברה חדשה ואדם עברי חדש. למדנו כי תנועת הפועלים לא הסתפקה במאבק על שכר ותנאי עבודה, הקימה מוסדות חינוך והכל. אך לצד החזון וההתלהבות הופיעו גם קשיים עצומים. המשבר הכלכלי של שנות ה-20 יצר אבטלה חריפה, רעב ומצוקה חברתית. תורים ארוכים של מובטלים ליד לשכות העבודה הפכו חלק בלתי נפרד מנופה של העיר. המצוקה הזאת הובילה להפגנות, לשביתות ולעיתים גם לאלימות. עמדנו על כך שהשביתות והמאבקים החברתיים לא יהיו רק מאבק בין עובדים למעסיקים, הם ידעו מאבק עמוק יותר על דמותה של החברה העברית, בין עבודה להון, בין סולידריות חברתית למשמעת ציבורית, ובין תפיסות שונות של הנהגה ושל צדק חברתי. בלב העימותים הללו ניצבה המשטרה הבריטית. שאלנו אם המשטרה פעלה כגורם ניטרלי השומר על החוק והסדר, או שמא שימשה בפועל כלי בידי המעסיקים והממסד העירוני. ראינו כי בעיני הפועלים מתרבות המשטרה נתפסה לעתים קרובות כהפעלת כוח קולוניאלי נגד ציבור עובדים הנאבק על זכויותיו. למעשה, המפגש בין הפועלים, העירייה והמשטרה, בראשית שנות ה-20, יצר דפוסי פעולה שילוו את החברה הישראלית עוד שנים רבות. שאלה של זכות השביתה, חופש המחאה, תפקידה של המשטרה, גבולות השימוש בכוח ויחסי הגומלין משלטון לאזרחים, כולן נולדו למעשה כבר באותם שנים מוקדמות של תל אביב. 100 שנים חלפו מאז. אך הוויכוחים על תפקידה של המשטרה, על יחסי העבודה ועל גבולות המחאה הציבורית עדיין מלווים את החברה הישראלית גם כיום. ולכן, חקר תולדות הפועלים, העירייה והמשטרה בתל אביב, של שנות ה-20, אינו רק עיסוק בעבר. זהו גם מפתח חשוב להבנת ההווה ולעיצוב העתיד של החברה הישראלית. תודה רבה לכם. תודה רבה אילן, אני חייב לומר כמי שכתב 2 מאמרים על הפגנות השילומים,